אני עם יד על הלב, אין לי רעיון על מה להעלות, אוקיי? אני באמת, אני לא יודע מה להעלות, אבל אני משתדל. אז אני החלטתי שהיום מה שאני עומד לעשות זה להקריא את התגובות המפגרות שלכם, וגם להגיד לכם שבקרוב עומד להיות סרטון שאלות ותשובות, כי אנחנו מתקרבים ל-4,000 סאבים וצריך ספיישל ובלה בלה בלה. אז תהיו מוכנים לזה, ואנחנו נעשה ספיישל 4,000 ברגע שיהיה 4,000 כמובן, טפו טפו, אמן. והכי חשוב, תשלחו שאלות, עומד להיות מצחיק רצח, וזהו בערך. בואו נתחיל עם החרה הזה. שלכם. הולי שיט, אני כל כך מתרגש. אין דבר שאני רוצה לעשות יותר, באמת. אין דבר שאני רוצה לעשות יותר. התגובות שלכם כל כך מלאות בחוכמה וב-IQ מדהים, ופשוט כיף לי לקרוא אותם. אני לגמרי לא יורד לי IQ לגמרי, ויותר מדי טעים נשארים שלמים רק בגלל שאני קורא תגובות שלכם. טוב, אני מניח שאני אדלג על מה שלא חשוב ונקריא רק דברים מעניינים. תסביר לי איך פורטנייט יהיה טרנד. תחזור לי ימי ההוצאה של מיינקראפט. טרנד או לא, תמיד זה יהיה משחק. פורטנייט זה משחק לא רע ויש סיבה למה הוא השתלט על העולם. פורטנייט זה משחק לא רע. כן, משחק שיש בו כאלה דברים. לגמרי משחק לא רע, שמרו. אם מישהו זוכר, פאקינג ילדים ל-7-10, 2013 היו עושים פרודיות למיינקראפט. אני הייתי אחד מהם, אני מודה, אני מתבייש. אל תלכו לערוץ שלי באנגלית, יש שם תיאוריות נוראיות. פרודיות, אני יותר מדי עם התיאוריות. חייבים להודות שפורטנייט מאוד סרטן וממסטל, אבל ממסטל. למה ניסית לעשן את פורטנייט? זה אפשרי כזה... אני בטוח. אי אפשר להגיד שהוא טרנד, כמובן שהוא קרינג' וקצת סרטן, אבל משחק טוב זה יהיה, משחק טוב זה יהיה, ואי אפשר להגיד כלום על זה. מי שרוצה לראות את הסרטן שלחץ פה פרודיה פורטנייט. קיצר מישהו עושה פרודיה על פורטנייט והוא מנסה לפרסם אותו, את עצמו על הגב שלי, כי... אוקיי, בסדר. בוא נראה תגובות מעניינות. תקשיב, גוקו הוא דמות טובה, חזקה ולפעמים דפוקה, אבל הוא דמות שכולם אוהבים. אני לא אוהב אותו. אתה כנראה לא ראית את דרגון בול לפני זי. האמת שראיתי, גוקו חוטף מכה בראש, הופך להיות כן, כולנו יודעים, בלה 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 בלה. נון בית, כמובן יכול להיות ממש חזק. כן, אבל הוא לא, זאת כל הבעיה פה. רק פרסומת אחת ל-8 דקות סרטון, וואו, סרטון שהוא מקורי שלך זה ממש דיב. תודה, אני באמת לא אוהב את הקטע של הפרסמות, אז אני עושה כמה שפחות שאני יכול. תעשה את התיאוריה על שלושת הג'וקרים. מה זאת אומרת התיאוריה על שלושת הג'וקרים? אני מת לדעת. כל מה שדפוק עם הרעשנים זה משהו שאני ממש רוצה לעשות. אני שוקל לעשות אותו. במקום, צריך לשנות את השם במקום דרגון בול לגוקו. אני מסכים איתך בהכל מצד אחד. הם סתם עשו את הסדרה וזה מה שאמרתי לחברים שלי, אבל הם אמרו שדרגון בול סופר הרבה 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 יותר טובה מדרגון בול זי, וכן, זה הפך את הסדרה מסדרה מטורפת לסדרה בלי רעיון, אבל אני אוהב דרגון בול ממש. האמת שגם אני חושב בדיוק ככה. אגב, השם שלך זה לופי במציאות. אתה לא יכול להיות לופי במציאות ולשים תמונה של לופי מהאנימה, זה לא עובד לך. יואו, זה גרוע. אני לגמרי מסכים, הסרטון של בוב ספוג למבוגרים גרוע. היי, תקשיב, גם אני שונא בדיוק כמוך את פורטנייט, אבל אתה אומר שאתה לא אוהב את המשחק, אבל לא, אבל זה לא דפוק. למה בגלל שאפי גיימס החליטו ליצור, אתה לא יכול לשפוט אותם על זה שאתה מדבר שאתה שונא את פורטנייט, אבל זה לא דפוק. משהו פה ממש לא ברור לי בתגובה הזאת. רגע, אני חייב להקל את זה, שנייה. אוקיי, מה זאת התגובה הזאת? מה, כאילו, אני לא יודע, אני מוותר. פורטנייט עצמו דפוק, והלוואי אמן שימחק מהעולם אמן לילדים קטנים. זה לא יפה לנבל את הפה, אל תלמדו ממני, אני לא מודה לחיקוי. אתה הורג אותי מצחוק, אני מתה, אל תמותי בגללי. אוקיי, על תיאוריה של קצת סרטן, זה מעניין סוף סוף תגובה ששווה קריאה. התיאוריה שלך מאוד טובה ומעניינת ואני מסכים עם רוב התיאוריה שלך, אבל גם יש ספוג אחד, כוכב ים אחד ותמנון, ולעומת גברת פאף שבמר קרב נראה שדי אכפת ממנו לסקוויד וויד ולפטריק, וואו, איזו חפירה. לא ידוע מי ההורים שלהם, אז אם המשרד הסודית כוללת יצורים חיים והמשטרה בכלל לא חוקרת שום דבר, אז אולי מישהו סוחט את מרקרה ובגלל זה כל כך חשוב לו כסף, אל תתכח שיש לו בת מאומצת לצפת. אמא של פרל לא החליט לאמץ אותה מרגשות השם, נה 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 נה. אוקיי, תאורה די מעניינת, היא די מפותלת ומסובכת, אבל יפה. וואו, את טוב, תודה. המיקרופון שלך סרטן, אני יודע, בהמון שלך מת, אני בהחלט יודע. אף אחד לא מקבל התראות מהערוץ שלי.
גנבת את הערוץ מ-50 Shades, אבל עדיין לא קיבלת קופירייט. אוקיי, אני חייב רגע להוציא את כל... אני חייב רגע לסיים עם העניין של אומרים שאני גנבתי את האינטרו של ה-24th Century. קודם כל, אי אפשר לגנוב אינטרו כזה אם הוא של חברת סרטים ענקית. זה אומר שגם 50 Shades גנב את האינטרו, ועכשיו קלטתי ש-50 Shades זה בעצם סרט של פוקס ה-120 ויצאתי ממש מטומטם, אבל אי אפשר לגנוב משם. זו פרודיה, וזה מבוסס על זה, וכולם יודעים שזה של פוקס ה-120, ומרוויחים כסף מזה שמשתמשים בדברים שלהם, אז חלס, אני לא הייתה כלי שום דבר שרוב העולם גם ככה לא עושה. שטוק יא נורמי. אוקיי. אוגנדה נקלס, מת. ממינג'ף. My name is Jeff, מת. אני גיי, מת. האיש של סכן שאומר, וואו, מת. אילומינטי, מת. אנחנו מספר אחד, מת. שמש לא מת? תרגו אותי. וואו, אני אוהב את התגובה. מי? וג חו משהו, אתה גאון. אתה מדהים. קשה להקשיב לך שיש מלא מימס במסך. אם לא הבנתם, גם עכשיו בסרטון הזה אני שם מלא מימס במסך כדי שיהיה אשכרה פואנטה לראות אותי מקריא תגובות וקבלו כמה מימס פה וכאלה. אורי הגיב, אוגנדה לנצח. זה ממש משעשע אותי. מי שלא מכיר את המים הזה, אתם נורמים באמת. יש לי בשבילך מספר שאלות, עניתי על זה. למה בסרטונים האחרונים של היוטיוב אומר לי בהתחלה שזה סרטון ממוסחר? אני אסביר לכם את הרעיון, אני סתם אוהב לעשות טרולינג כי אני הפעלתי את המונטיזציה וזה מגניב לעשות לכם טרולינג, אז אתם יודעים. טוב, ידעתי על הפאפט מטומטם. מה אני אשם שידעת על הפאפט? איך זה הופך אותי למטומטם? הטיעון שלך מתבטל אוטומטית. מתה אליך. אלך. או, תודה. ימלך. תודה. פאקינג, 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 פאקינג. ככה אפשר לסכם את הסדרה של כל מה שדפוקים לגמרי ככה. רק כי חשבת שזה ככה, אתה לא מבין שזה בצחוק. וזה כן לילדים, הילדים לא מבינים את זה כדי שהמבוגרים אמרו שזה סדרה חלה, נה, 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 נה. אוקיי. בדיוק באתי לעלות על זה סרטון. אופס, אני העליתי לפני. ימלך, שמה אין לך, IQ זה סטירי? סטירי. מי שיודע מה זה סטירי, שיכתוב בתגובות והוא מקבל מה שהוא רוצה. לנצח. סטירי. בוב ספוק בן 27 עם כל הכבוד. אני יודע שבוב ספוק בן 27, אבל ככל שהוא עולה בגיל, ככה הוא יורד בבגרות והאינטליגנציה שלו. יאללה, מי באיתי כדי שיוציאו רימייק לסוניק 3 ונקלס לטלפון? וואי, לגמרי, אימלא, כל כך, כל כך, כל כך. כל משחק של סוניק, טוב ככל שיהיה. כל משחק פלטפורמה, טוב ככל שיהיה. חוץ ממשחקים מאוד ספציפיים של קראש בנדיקוט. אף אחד לא יתעלה על סוניק 3 ונקלס. זה משחק מדהים. למען האמת, שאלה 3 יש תשובה באיזה פליין, בלי הסרטון הפריך, הוא יצטרך למצוא עבודה אמיתית. וזה לא עבודה אמיתית לעבוד בסרטון הפריך, זה בכלל לא מרוויחים שם כסף, לא עובדים שעות נוספות, לא אשכרה עובדים, לא, זאת לא עבודה אמיתית, מה פתאום? יא מטומטם, אתה מטומטם, ויש להדגיש עם תף. הגזמת, מאיו, זו סדרה לילדים, לא אהבתי לדעתי הסרטון גרוע. מריו ונינטנדו הצילו את הגיימינג. נכון, אני אישית לא סובל עצם מריו, מת על נינטנדו, אני פשוט הסוניק סלש קרש בנדיקוט גאי. לג'נד אוף זלדה זה משהו נחמד שנינטנדו עשו, והנינטנדו סוויץ' והווי זה דברים גאוניים מבחינת שיווק והכל. הגיימקיוב חרה של דבר, והסופר NES וה-NES והגיימבוי, כולנו יודעים עד כמה טוב זה היה, ואין הרבה מה להרחיב בעצם תכלס, זה סתם מוגזם. אמרת שזה לא לגדול, אמרת שזה לגדולים, אבל אני לא גדול, אני בכיתה זין. אז אני אגיש תלונה למשטרה, לשוטר יוסי, שיגיד, היי, הבחור הזה צפה בסרטון למרות שהוא לא אמור, בוא נעצור אותו. באמת, עם ט', וואו, אתם כותבים דברים כל כך חכמים ואינטליגנטים ובכלל בלי שגיאות כתיב, זה כל כך מדהים אותי כל פעם מחדש. מיינקראפט הכי טוב. אל תצפו בערוץ שלי אם זה מה שאתם חושבים. אולד סקול כבר עשה את זה. אולד סקול עשה 70% מהתוכן שלי, כאילו, באמת. אני מת על אולד סקול. אני ממש אוהב אותו. שכחתי לציין שזה סרטון עם נוסח טוב. תודה. אגב, אי אפשר להעתיק משהו שהוא אינפורמציה ומידע שיש באינטרנט הרחב. הרבה אנשים בחול עשו לפני שאולד סקול עשה, פשוט הוא הביא את הקונספט הזה של היסטוריה של משחקי מחשב לארץ, ואני מאוד מאוד שמח שהוא עושה את זה. אבל להעתיק? אני לא יודעת כמה זה העתקה, אבל בסדר. היה לך אינטרו כל כך גרוע פעם. אני יודע, זה סרטונים ישנים, בואו נדבר על זה. צדק, אני פשוט עם טף. וואו, זה מדהים אותי כל פעם מחדש. אני אומר לעצמי פשוט, שהם נתקעו באדמה, אני כבר אומר לעצמי, אולי זאת הרפתקה האחרונה שלהם. פשוט, לא יכול עם הפשוט, אני לא יכול עם הפשוט הזה, אני עומד להדפיס חולצה שכתוב עליה פשוט עם טף, זה מדהים. פשוט עושים את מה שהיה לפני הסרטן הפריך וגם הסרטן הפריך 2, אבל הוא לא אופיה ומלך.
בסדר. הוא פשוט כתב פשוט איזה מיליון פעם בתגובה הזאת, זה כל כך מצחיק אותי. תן לי לב ואני ארגיש מגניב, כך באמצע הסרטון לב. Undertale, אחלה של דבר, אני מת על Undertale. המתכון הסודי הוא אהבה. נראה לי ששכחת שזה בסך הכל סדרה לילדים, אין שם היגיון כמו שאין היגיון בסרטים, זה אמור להיות מצחיק ולא משהו שישתנה מפרק לפרק. כן, בכלל אין character development בבובספוג. רגע, חוץ מבובספוג עצמו, שבעצם הופך להיות טיפש יותר מרגע לרגע. האמת, זה כן סוג של character development, אפשר להחשיב את זה כ-character development. מי אמר שאין character development בפאקינג בובספוג? אתם טועים. אני אוהב לשחק פורטנייט, לא כי זה טרנד בתור טרנד שמציף את כל יוטיוב, זה פשוט סרטן לגבי המשחק, אני חושב שפשוט לא התחברת לקונספט, זה לא רק משחק יריות ומקריאת מצבים. די לגרום לי לחשוב שפורטנייט זה משחק טוב, זה לוקח את PUBG ו-CS GO כמובן, זה לוקח את פאקינג מיינקראפט, את רובלוקס, את טרריה, את כל המשחקים שעבדו טוב בתור הקונספט שהם היו, מחבר אותם יחד, יוצר באטל רויאל עם סיפור עדוד, ווואלה, קיבלתם את פורטנייט. זה מדהים בעיניי. טוב, אני אוהב לשחק... רגע, זה מה שהקראתי כבר. אחלה סרטון תעשה על קסים של הורים. גם אפשרי, אני באמת רוצה לעשות משהו כזה. אגב, מי שלא ראה, יש את התיאוריה. היא די ישנה, בגלל זה אני קצת נשמע קרינג'י שם, אבל בין הדברים שעשיתי ב-2015-2016, זה בין הטובים שעשיתי. זה תיאוריה שמסבירה בעצם איך דני פנטום הוא בעצם דימי טרנר, ולהפך, תראו אותה. אתה לא מכיר אנשים גדולים טיפשים. Do I? טוב, מספיק עם זה. אתה כל כך צודק, סוף סוף מישהו מדבר, נכון? אני גם שונא פורטנייט, אבל יצאת הטמבל בגלל שפורטנייט זה לא משחק FPS. אז TPS, TPS, third person shooter, מה זה פאקינג משנה? אוקיי, זה עדיין אותו ז'אנרה, זה עדיין מבוסס על אותו דבר. סקוויד לא יכול להתפטר, היה פרק שהוא יתחייב לעבוד לנצח. נכון. לנצח! טוב, בואו נתעמם מזה. המטרה שלי היא לעשות את מה שאני אוהב ואני אוהב אותך. יש לך משהו לספר לנו? כן, שאני פאקינג ספייסי קראפ, כולם יודעים את זה. ובואו נמצא תגובה אחרונה גאונית. של ארו. אמרת שלוס אנטוס זו עיר בדיונית, יש באמת עיר כזאת בעולם, כולל משחקי GTE, מבוסס על עיר אמיתי בעולם. קודם כל, סחטן על הדקדוק אחי. ודבר שני, אני יודע, אבל לוס אנטוס עצמה היא לא אמיתית. לוס אנג'לס היא אמיתית, ולוס סנטוס מבוססת עליה, אבל לוס סנטוס לא אמיתית. ותגובת ההמשך שלו שמצליקה אותי על הסרטון של פורטנייט. אתה אוהב טייסט מפגר, אין שום משחק שאפילו דומה לפורטנייט. אי אפשר לנצח במשחק בלברוח מלמעלה, יורידו אותך ויעזרו לך את הבניות, המשחקנים ששוקדים את זה משחקים פורטנייט ואוהבים את זה. אתה לא יכול להגיד שבאטל רויאל חרא מפגר ולהגיד שבפאבג'י עם משחק איכותי, הבנייה זה חלק כיפי שמשפר את המשחק. תחשוב שאתה רץ איפה שהוא בפאבג'י ומישהו מרסק אותך ומוריד אותך בלי להתמץ. האיכות של פורטנייט זה כי משחק מדע בדיוני ודברים המציאותיים בכוונה. זה הסגנון של המשחק, יט. מפגר אוטיסט, אין שום משחק בשוק שדומה לזה בפורטנייט ובאטל רויאל. זה לא פורטנייט, זה מוד של המשחק. Save the world, זה המשחק. אני אוהב את מי שרשם את התגובה הזאת, כל כך חכם באמת. טוב, אז זה הכל הפעם, אם תרצו שאני אעשה עוד דברים בסגנון הזה, תכתבו לי בתגובות למטה, בעצם אל תכתבו לי כי אז אני אצטרך לקרוא אותם. אני הייתי עידו, אנחנו נתראה בפעם הבאה. להתראות. אזהרה, התוכן שלי נוראי בטירוף. אם יש לכם יותר ממספר ה-IQ הנ"ל על המסך, אתם מומלצים ממש לא לצפות בתוכן שלי. אבל אם אתם צופים, אתם לוקחים את הסיכון שתחטפו סרטן מוחי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי בפייסבוק, באינסטגרם, ולהירשם לערוץ. נתראה בקרוב.